היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אני החלטתי שאחרי השבועיים האחרונים פשוט אני חייבת להגיע לדרום. אני עושה את זה באופן הכי ספונטני שיש, אז ממש עכשיו, ברגעים אלו, אני הולכת לעלות את הסטורי. מקווה שכאילו אנשים יסמכו לפגוש אותי היום. אני ממש מקווה שאני אגרום למישהו לחייך היום. יאללה, let's go. אוקיי, הגעתי הרגע לאשקלון. שלום! יואו, איך התאפרת בשבילי? זה לא מגיע לאף אחד למות, אתם רק מצערים אנשים. כואב להם. גם ככה המפקד שלהם הוא חצי בן אדם, אז... אני מדברת על מוחמד. צריך לשנות את האלימות בעולם הזה. אז גם עם זה שאת חיה באשקלון ושאת היית צריכה להיות בממד 11 יום ושמעת טילים ופחדת, עדיין את מרחמת על הילדים שחיים בעזה? ברור שכן, כאילו לאף אחד זה לא מגיע, הוא לא עשה שום דבר רע. טלי סיפרה לי שגם ב-11 ימים האלה ובממד היא התאפרה כל יום, אז כבר היא מקבלת ממני נקודות. את חייבת לה לשטוף אותם. איך שוטפים אותם? מה זה הסרטון הראשון שלי ביוטיוב? תמשיכי לעשות את העבודה שלך, את עושה אותה הכי נכון שיש, את משפיעה ברמות מטורפות על ילדים, על נוער, על העולם, ויש לנו ארץ נהדרת. לימים יפים יותר, לשלום ולאהבה. אני עכשיו בבאר שבע, יש רשימה שלמה של בנות מבאר שבע, יש פה אחת שמחכה לי בחוץ, נראה לי זאתי. היי! תראו לזה, אני אכתוב שבת עכשיו, שנייה. זאת יסמין, יסמין בת 18 מבאר שבע. אני רוצה לראות לך משהו, את זה אני שומרת פה 5 שנים. אומייגאד. אני בשוק! אנחנו נפגשנו, את היית במפגש שלי, ב-28.8.2016, ואני חתמתי לך. היא חתמה לי. אומייגאד, שמרתי. היה לי ממש קשה. עם זה שלא יכלתי, את יודעת, את בטח זוכרת שבכל פעם שהיה כזה סבב קודם תמיד ייצרתי עוד סרטונים בשביל האנשים שבממדים, והפעם כאילו עם כל הילדים שלי בבית לא יכלתי, והרגשתי עם זה עזרה. בסדר, עשיתי רי-ווטש. אז זהו. ראיתי את הבלוגים שאנחנו מיוון עכשיו. וואו, יואו, חלום יוון. יואו, איזה שנה הזויה. לגמרי, אבל זה הכי טוב שקרה, יכל היה לקרות עכשיו. יואו! אוקיי, אנחנו הולכים עכשיו לרז. לא מצלצלים? רק נכנסים? ככה זה בדרום, לא צריך לצלצל, פשוט נכנסים. אני מקווה שזה בית. אני עכשיו הגעתי לבית של מישל קירוב. אני לא יודעת באיזה דירה היא, קודם כל לא ידעתי את הקוד, אבל ניחשתי. אני לא יודעת באיזה דירה היא, אז אני הולכת לעבור קומה קומה ולחפש את השם משפחה שלה על הדלת. שלום. ראית את הסרטון שלי 20 דקות באנגלית? בטח. הבנת הכל? אני עכשיו בנתיבות, יש מישהי שקוראים לה מיכל, עובדת כאן. אל תרוצי, אל תרוצי! אימא, כמה חלמתי לפגוש אותך. זה, היא פרסמה היום שהיא מגיעה וזה, אמרתי, כן, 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 תבואי לנתיב, תבואי לנתיב. בואי, בואי, בואי. בואי, כאילו. כן, כן, זה. בואי, בואי. למה? תגידי שלך לנתיב. אני מחכה לרכבת שלי שראתה אותי וברחה לשירותים. בואי תגידי שלום, הוולוג מחכה. היי. היי. תביאי חיבוק. אני יושבת לאכול ארוחת צהריים, ובין לבין אני מתכתבת כאן עם מישהי מהממת. אמרתי, אני אוכלת פה במסעדה, אתם רואים? הנה היא באה! יאהה! הדבר הענק, הענק שאשלי עשתה זה הסרטון המושלם שלה, ואני שבוע מאז מתאפרת רק במוצרים שלה. הכרה למישהי אכפת לה מהמדינה שלנו, אכפת לה ממנו, ובכלל בתור תושבת הדרום שאנחנו חווים את כל זה, אין עלייך. היה באמת באמת יום מהמם ומרגש, ושמחתי כל כך לפגוש את כולם באשקלון ובבר שבע ובנתיבות. וואו, ריגשתם אותי. אני שמחה שחזרנו לשגרה ואני מבטיחה להגיע יותר לדרום וגם לצפון, כי אני בטוחה שאתם רוצים שאני אגיע גם לשם. אז אני אוהבת אתכם, מקווה שנהנתם. ביי!